מאוד ייחודית. רגע, היא ייחודית. וייחודית בגלל זה שכמו שאוכל אומר, היא מאוד רצינית. וזה היה קשה לאסוף את הסגל. זה היה קשה להתאמן. אבל אנחנו עושים מחווה לאושיית תרבות ישראלית. ואם מישהו נפגע, אם מישהו חושב שמה שנאמר הוא פוגעני, הוא מציצני, הוא זה, קחו את זה בקשר לך הפרינים. אין לי מילים, אין לי ראש למילים ארוכות. ואתה מין מילה ארוכה שכזו, צ'או ידידי ודש לחייך, בתקווה שתבין את הפרחה. השמש של פרד קורעת את הים, ואני מפליגה בתוך הקפקפים. לאן שיקחו אהובות, אני שם. עם הרלק הליקסטיק בשער דווין. אני פרחה!